ערב טוב, היום בעזרת השם נעסוק בעניין פרשת ויגש, בעניין 10 בטבת. בפרשת ויגש, ויגש אליו יהודה ויאמר בי אדוני, ידבר נא עבדך דבר באוזני אדוני, והליך רפך בעבדך, כי כמוך כפרעה. ואז בהמשך כתוב שיוסף מדבר אל האחים, ולא יכול יוסף עוד להתאפק לכל הניצבים עליו, ויקרא הוציאו כל איש מעלי, ולא עמד איש איתו, והתוודע יוסף אל אחיו, ויתן את קולו בבכי, וישמעו מצרים, וישמע בית פרעה, ויאמר יוסף אל אחיו, אני יוסף, העוד אבי חי, ולא יכלו אחיו לענות אותו, כי נבהלו מפניו. אנחנו בעזרת השם רוצים לקשר את עניין התוודות יוסף לאחים ל10 בטבת. נתחיל מ10 בטבת. 10 בטבת זהו יום שבו החל המצור על ירושלים, ששמח נבוכדנצר הרשע על ירושלים וצר אותה כ3 שנים, עד שבסוף החריב אותה, וזה היה חורבן בית ראשון. על מה חרב הבית הראשון? עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים. בית שני חרב בעוון שנאת חינם. אומרת הגמרא, מפני מה בית ראשון חרב ונבנה בית שני, ואילו בית שני חרב ועדיין לא נבנה. אומרת הגמרא, בית ראשון נגלה עוונם, שזה עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים. בית שני לא נגלה עוונם, מחמת שלא נגלה העוון שלהם, לא נבנה הבית השלישי. אבל אנחנו כן יודעים מה זה עוון. עוון בית שני, הגמרא אומרת, בעבור שנאת חינם. אז מה זה אומר לא נגלה עוונם? מסבירה הגמרא, אומרת, מה זה לא נגלה עוונם? שהאדם שעובד עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים, זה בפרהסיה הוא עושה את זה, או בצנעה או בפרהסיה, אבל נגלה העוון שלו, יודעים. אבל אדם שיש לו שנאה לחברו, שנאה בתוך ליבו, שנאה פנימית, אף אחד לא יכול לדעת. יכול להגיד לחברו, שלום, מה נשמע, מה שלומך, איך אתה? אבל בתוך תוכו הוא שונא אותו, הוא לא רוצה לראות אותו, הוא היה רוצה לראות ברעתו. לכן מחמת ששנאת חינם זה משהו פנימי באדם, לא נגלה עוון, ואפילו לא יודעים שהם שונאים. לא יודעים אפילו. לא יודעים שיש בתוכם שנאה. ולא יודעים על מה הם שונאים. לכן העוון הזה, עד שאנחנו לא נתקן אותו, שיהיה בתוך עם ישראל אהבה, צערנו, הבית המקדש, כל יום שהוא לא נבנה, כאילו נחרב. כמו שאומרים חז"ל. אז צריך להבין, למה יש שנאה? מדוע יש שנאה בעם ישראל? איך נגרמת השנאה? בפרשה שלנו, יוסף, במהלכים שהוא עשה, הוא מלמד אותנו מה זו שנאה, איך נוצרת שנאה, ואיך אפשר למנוע שנאה. תראו, יוסף למעשה הוא זה שהמציא את השנאה. יוסף הוא היה התוכחתן הראשון. יוסף שהיה נער בן 17 ופחות מ-17, הוא היה מוכיח את האחים שלו. האח הקטן מוכיח את האחים הגדולים. איך הוא מוכיח אותם? היה מוכיח אותם בישירות. היה רואה אותם אוכלים איבר מן החי, היה בא אליהם, מה זה? מה אתם עושים? מה אתם אוכלים? מה, אוכלים איבר מן החי? הרי אסור לאכול איבר מן החי. היה אומר להם ככה, וגם כשלא היו שומעים, היה הולך ליעקב אבינו, אומר יעקב, אבא, תראה, האחים אוכלים. מה זה? אוכלים איבר מן החי. מתנהגים לא יפה לבני השפחות? למה אתם מתנהגים לא יפה לבני השפחות? מה אתם עושים לבני השפחות? למה אתם מדברים אליהם ככה? מה אתם עושים? היה הולך יעקב, אבא, תראה איך הם מתנהגים לבני השפחות. גרם שהאחים ישנאו אותו. שכתוב ולא, אחרי שהוא מספר להם את החלום, כתוב ולא יכלו אחיו לדברו לשלום, רק כתוב ויוסיפו עוד שנאו אותו. דהיינו שהיה להם שנאה אליו. ממה נוצרה השנאה? מהתוכחה, שהיה מוכיח אותם. אנשים לא אוהבים שמוכיחים אותם. אנשים לא אוהבים שמאירים להם כל הזמן, הערות. די, מה זה? למה אתה עושה ככה? כמה אתה עושה ככה?
זה גורם לשנאה. ועוד יוסף עורר את השנאה הזאת בצורה כל כך חזקה, שעד כדי כך שהאחים כבר היו מוכנים או להרוג אותו או למכור אותו. ומכרו אותו. מכרו אותו בסופו של דבר לאבן. ואז שסוף סוף יוסף פוגש את האחים, אחרי 22 שנה, משחק איתם במשחקים. מה זה המשחקים האלה? לא ברור, לא מובן. אלה האחים שלך, זיהית אותם, תגיד להם, אני יוסף, אתם מכרתם אותי, למה עשיתם לי ככה, איך התנהגתם, למה לא האמנתם לחלומות שלי? תגיד להם. יוסף מתנהג שונה לגמרי. יוסף משחק איתם משחקים. פעם שם את הכסף באמתחותיהם, אחר כך לוקח את שמעון ולוי, אחר כך שם את הגביע אצל בנימין, אחר כך מבקש את בנימין, אוסר את בנימין, יהודה לא מסכים, קורא לי יוסף, או יוסף, ויוסף, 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 עד שהוא נגלה אליהם, אומר להם, אני יוסף הרוד אביחי. וגם כשהוא אומר להם שהוא יוסף, הוא רק אומר להם, אני יוסף הרוד אביחי, הוא לא אומר להם, אני יוסף. למה מכרתם אותי למצרים? למה עשיתם לי ככה? למה רימיתם את אבא? למה רימיתם את כולם? לא, אני יוסף הרוד אביחי. אותה יוסף מלמד אותנו שהוא השתנה בתוכחה שלו. לפני 22 שנה הוא היה מוכיח בצורה קשה. היום הוא כבר מוכיח, מסביב, הלך סחור איתם, סחור, שייתן להם להבין לבד, שהם טעו במה שהם עשו. שיעשו חשבון נפש. ואולי זה יוסף, אולי זה לא יוסף, אולי זה כן, אולי זה לא, אולי זה מכרנו, אולי זה לא שמכרנו. עד אשר גם הוא אומר, אני יוסף הרוד אביחי, אני יוסף שמכרתם אותי. ואבא, האם הוא חי אחרי שמכרתם אותי? כמו שדיברתם על בנימין, שרציתי לקחת את בנימין, שאלתם אם אבא יחיה או לא יחיה? זהו, זה כל התוכחה. זה בא ללמד אותך שאדם שמוכיח צריך לדעת איך להוכיח. שאדם מאיר הערות גם צריך לדעת. לא להעיר. שאנשים מאירים, אוהבים להעיר. כל הזמן להעיר, הערות. אנשים אוהבים את זה. אדם בא הביתה. רשימה של הערות לאשתו. מי פה עד השחר? למה ככה? למה זה שם? למה זה לא נתן? למה הוא אכל? למה הוא לא שתה? למה הוא עשה? כל כך הרבה הערות כבר לא רוצה לשמוע אותו יותר. אדם שמאיר יותר מדי, אנשים כבר לא יכולים לשמוע אותו. עוטמים את האוזניים, זהו. נאטמים, לא רוצים לשמוע כל מה שהוא יגיד, גם אם זה נכון, גם אם זה אמיתי, גם אם זה צודק, כבר לא ישמעו אותו יותר. אדם צריך לדעת להשתמש להיות קמצן גדול, להיות בהוכחות שהוא מוכיח את האנשים, בהערות שהוא מעיר. אתה רוצה להוכיח את אשתך? הרי מה, 10 הערות יש לך הכנת לה היום. תעיר 2, תברור, תוציא, תיקח, זה תשים בצד, זה אולי לא צריך, זה סתם מיותר, זה יגרום למחלוקות, זה יגרום לבעיות. כמה גירושים יש היום, לצערנו, כמה צרות יש בעם ישראל, כמה משפחות נהרסות, נישואים ראשוניים, אחר כך שניים, אחר כך שלישיים אפילו כבר נהיה. פעם זה היה נישואים שניים, היום גם נישואים שלישיים נהיה. לאיפה הגענו? למה? בני הזוג מתרגלים אחד לשני, מאירים, זה מאיר לו, היא מאירה לו, כל המאירות, הערות כבר די, לא רוצים לשמוע אחד לשני, לא רוצים לראות אחד את השני. זה מביא שנאה. אב לבניו, לבנותיו, הערות. אמא לבנותיה, לבניה, הערות, כל היום הערות. למה אכלת? למה שתית? למה לא עשית? למה הלכת? אכלת שיעורים? לא אכלת שיעורים? למה לא עושה שיעורים? הילד כל כך הרבה הערות, כבר לא רוצה לשמוע את ההורים, די כבר, או שעוזב את הבית, או שעושה מה שהוא רוצה, או שלא שומע כבר בכלל לכלום. זה איזושהי טעות בחינוך הבנים, טעות בחינוך. לא צריך להעיר, מה שלא צריך להעיר, אל תעיר. תעיר רק כמו שצריך, באמת, וגם שאתה מעיר, תעיר את זה בצורה יפה, בהארת פנים, בכבוד רב, אז הדברים התקבלו. היה אחד שהבן שלו נסע לחוץ לארץ. הוא היה בחוץ לארץ, נקלע שם, הלך ללמוד שם, היה צריך כסף, שלח לאבא שלו מכתב. שלח לאבא שלו מכתב, אבא, תשלח לי כסף. טוב. האבא הזה לא ידע לקרוא, וביקש, תקתק בדלת של השכן, היה שכן עצבני, אחד איזה עצבן כזה, פתח לו את הדלת, אומר לו לשכן, בבקשה, אתה יכול לקרוא לי מה כתוב? אומר לו, השכן, כן, בבקשה.
קורא, מה כתוב? אבא, תשלח לי כסף. הוא היה עצבני, לא, תשלח לי כסף. אבא אמר, מה ככה הבן מדבר עליו, תשלח לי כסף? לא שולח לו כסף. שיסתדר לבד. הבן מחכה שבוע, שבוע וחצי. לא שולח אבא כסף, שולח אותו במכתב, אבא, אני צריך כסף, תשלח לי כסף. אבא מקבל פעם את המכתב, הולך לשכן העצבני, תקתק בדלת שיקרא לו, לא נמצא. הולך לשכן השני, היה איזה אחד רגוע, אינטליגנט, תקתק, פותח את הדלת, אומר לו, בבקשה תקרא, קיבלתי מכתב, הבן שלי, אתה יכול לקרוא לי? הוא פותח את המכתב, כן. אבא, אני צריך כסף, אתה יכול לשלוח לי כסף? דחוף לי. אם ככה הבן שלי מבקש, אז אני מיד אשלח לו. אתה למד מהסיפור, הניגון שאדם אומר, הטון שאדם מדבר, הגובה של הצליל שאדם מדבר, הצורה שאדם מדבר, הכל משפיע. ואם אדם מדבר בצורה תקיפה, לא רוצים לשמוע אותו, אדם מדבר יפה, אדם יש לו עבודה, מקום עבודה, יש לו אנשים תחתיו, תפנה אליהם יפה, דבר אליהם יפה, תסביר להם סבר פנים יפות. נכון שהם עובדים תחתיך, נכון שאתה משלם להם את המשכורת, נכון שאתה הבוס, אבל גם אם אתה תעיר להם כל היום הערות, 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 יהיה לך תחלופה של עובדים, כל הזמן לא ירצו לעבוד אצלך. ומה זה טוב לך? זה טוב לך? והאדם צריך לדעת שהשנאה נוצרת, אחד הדברים כמובן שיוצרים את השנאה, זה כתוצאה מעודף הערות, מהערות בוטות, מהערות פוגעניות, ועל ידי זה על ידי זה אדם גורם לשנאה. יהי רצון שהקדוש ברוך הוא בעזרת השם יזכה אותנו, שנדע להעיר נכון, לאהוב נכון, ובעזרת השם, בעזרת זכות תפילה לקדוש ברוך הוא, שלח לנו את משיח צדקנו במהרה בימינו, אמן כן יהי רצון.